שלום לכולם ולכולן, ברוכים הבאים וברוכות הבאות למפגש החמישי בסדרת הרצאות מעשה ספר, הדפוס העברי בראשית העת החדשה, סדרת הרצאות זום במכון שוקל למחקר היהדות JTS. במפגש הקודם, לפני החג, שמענו את הרצאתו של פרופסור אבריאל בר לבב, שדיבר איתנו על מימד שונה של הספר הנתפס, על החומריות של הספר. המעבר לדפוס שינה את התרבות הדתית מכזו שמתרחשת במרחב ציבורי, בעיקר בעל פה, לתרבות כתובה. לא רק חכמים ותלמידי ישיבות היו בעלי כתבי יד. סידורים מודפסים נכנסו לבתי הכנסת ושינו את פני הטקס הדתי. הכניסה של הספר לעולם הטקס אף פעלה לאפשר ריטואלים גם מחוץ למרחב הממסדי. טקסים יכלו להתבצע גם בבית. נוצרו ריטואלים חדשים, נתפסו ספרי חולים ומתים. תיקוני חצות, קבלת שבת, חנוכת בית ועוד. ספרים הפכו להיות גם דרך להתמקצע. כפי שמי שאין לו גמרא אינו יכול להיות תלמיד חכם, רופאים צריכים ספרי רפואה, שוחטים ובודקים, זקוקים לספרי שחיטה ועוד. האחידות של טכנולוגיית הדפוס אפשרה גדלים שונים של ספרים. הכל לפי קיפולי הגיליון הנתפס. ספרים גדולים ועיקרים המיועדים לבעלי בתים ולתלמידי חכמים, עם אותיות גדולות וברורות. ספרים שאינם עוברים בקלות ממקום למקום, ומצד שני גם ספרים קטנים שמיועדים לקהל רחב, כמו סידורים ומחזורים, שרוב בני הקהילה יכלו להרשות לעצמם. ואף ספרים קטנטנים שניתן להכניס לכיס כאשר נוסעים בדרכים, לעיתים אף לא לשם ללמוד בקריאה אלא כקמע. השוני בגודל הספר ובמחירו היה גם פונקציה של כמות הדפים ועובי הספר. ספרים שמנים רבי עמודים וספרים רזים של דפים בודדים בלבד, ואף גיליונות דפוס בודדים, דפים, שנתלו על הקיר, ששימשו לתפילות, לקמעות, לאירועים, לעתים כפריט הנתפס לאירוע מסוים חד פעמי. המפגש עם הספרים הנתפסים יצר אינטימיות טקסטואלית. היחס של האדם אל הספר לא רק אל הרעיונות המובעים בו, אלא לספר כדבר פיזי חומרי. ספר הוא פריט שיש לשמור ולהגן עליו, חוזרים ולומדים בו, משתמשים בו בקיום טקסים דתיים. הוא פריט אסתטי, יפה, לעתים מפואר. הקריאה בספר מספקת הנאה, הרעיונות הנקראים מהדהדים במציאות של הקורא. הספר החל להתאפס כאובייקט, כמושא נחשק, כדבר שחשים אותו באצבעות. האינטימית הזו הייתה גם השפעה על אספנות של ספרים ועל שמירתם. ראשות הקהל, חישובים כלכליים, כתבי היד שעמדו לרשותם, אלה היו אולי השיקולים שהנחו את המדפיסים בראשית המאה ה-16, אך השפעתם של המדפיסים בתקופה זו, ובפרט באיטליה, בה פעלו בתי דפוס שספריהם נפוצו בכל רחבי העולם היהודי, הייתה גדולה הרבה יותר ממה שהם עצמם יכלו לשער. עם הדפסת התלמוד הבבלי, מקרות גדולות, ספרים רבים אחרים, הלכה ונבנתה ספרייה יהודית, ארון ספרים יהודי. והדפוס העברי גם הוא הלך ונתפשט למחוזות חדשים, ביניהם גם למרכז ולמזרח אירופה. איך הגיבו חכמי אשכנז במפגש עם הספרים האיטלקיים? היום נשמע את הרצאתו של פרופסור אלחנן ריינר, דפוסי איטליה והיווצרותה של הספרייה האשכנזית החדשה במאה ה-16. פרופסור אלחנן ריינר, פרופסור אמריטוס מן החוג להיסטוריה של עם ישראל באוניברסיטת תל אביב, בין תחומי מחקריו וידיעותיו הרבים, הוא חוקר את ההיסטוריה התרבותית והחברתית של החברה האשכנזית האירופית, בעיקר זו המזרח אירופית, שימש כמנהל האקדמי של הספרייה הלאומית ומתוקף תפקידו זה גם חידש והוביל את הפורום לספרני אוספים נדירים שהוא מפעל חשוב ומבורך וזו רק אחת מזכויותיו הרבות. לפני שאני מעביר את הבמה לפרופסור ריינר, אני רק אזכיר שהמיקרופונים יהיו מושתקים. אם יש לכם שאלות, אנא כתבו אותם בצ'אט ואנו נפנה אותם למרצה בסוף ההרצאה. אז פרופסור ריינר, בבקשה. תודה רבה לכולכם, תודה רבה דני. אני הייתי רוצה אולי להתחיל באיזה הקדמה קצרה על הטקסט שעליו אני בונה, שכבר עסקתי בו בעבר בהרחבה רבה, ואני רוצה לקחת קטע קטן ממנו ולכוון אותו לדיונים שלנו. בשנת 1903 פרסם פיליפ בלוך רבה של הקהילה הרפורמית בפוזנן, טקסט שהוא מצא בלונדון, כתב יד גסטר, ויכוח יחיד במינו. שפורסם כמובן על ידי אדם אחד כמו כל ויכוח, אחד משני הצדדים, אבל משקף במידה רבה גם את הצד השני בהוגנות רבה. כלומר, על פי עומק הגסות של הטקסט, של הוויכוח, נראה ששני הצדדים בוטעו אה, בצורה מכובדת בטקסט הזה. את, אה, בלוך פרסם את הטקסט הזה כטקסט, אה, כוויכוח על המורים הדוחים. זה גם שם המאמר בגרמנית. ואכן המחקר של יהודי מזרח אירופה שראה את חשיבותו הרבה של הוויכוח הזה, אכן ראה במיטב המסורת ההיסטוריוגרפית, כולל זו שאנחנו נוהגים לכנות אותה, ונהגנו בעבר האסכולה הירושלמית, כוויכוח על רציונליות ואי רציונליות. כלומר, האם כן מורה נבוכים, משמע רציונליות, האם לא מורה נבוכים, אנטי רציונליות. הוויכוח, אני רוצה להציג עמדה אחרת לחלוטין, אבל לחלוטין. אין שם שום דבר של רציונליה. כל הה... המדע הדו-קוטבית הזאת של רציונליות, והיא רציונליות, כרגע הגיע הזמן שתיעלם מההיסטוריוגרפיה, ולבחור דברים רגועים לביקורת של היסטוריה תרבותית עמוקה יותר, אני אנסה להציג הנחת מהן. הביקורת עצמה, הטעות של, אולי לא טעות, ההליכה בזרם של בלוך, נבעה מהסיבה הפשוטה שהמורה נבוכים, אכן מהמאה ה-13, מאז שהפך להיות חלק מוויכוח, אכן סימל ויכוח בין פילוסופיה ואנטי פילוסופיה, וכל מיני מערכות שלא קרה מקום לעסוק בהן, גם כאשר הדברים לא היו על המורה הנבוכים או על פילוסופיה. הם ייצגו מהלך שלם תרבותי, ההתנגדות והתמיכה, ייצגו מהלכים שלמים תרבותיים שאין לי כאן את האפשרות לפרט בהם, אבל אני חושב שהם די מובנים ואין צורך להרחיב. אני רוצה להציג את הוויכוח כאן שהמורה נבוכים אגב שולי לחלוטין בו. כלומר אם בלוך היה יותר זהיר, אולי נופל בפח הזה, וכך גם ממשיכיו. נאמרים שם הדברים, ומיד אני מראה לך, אני אכנס לתוך הוויכוח, אני אקרא קטעים מתוך הוויכוח לפני שאני נכנס לסוגיה עצמה שאני רוצה לציין, שמשקפים מהלכים הרבה יותר רחבים, שגם אנחנו עושים ליפול בהם בפח, ולראות באיזה שמרנות, וליברליות, וכן הלאה וכן הלאה. אני מציע למחוק כל תואר שהוא, ולנסות לבחון לעומק את התופעה החשובה ביותר של הדפוס. לפחות בהקשר הזה שאני רוצה למוד, לדון בו היום, אני רוצה לראות בו דפוס איטלקי, כלומר, באם הדפוסים העבריים, הדפוס בוונציה. כלומר, אני אומר את זה כך כדי להגיד, היו דפוסים גם קודם, אבל הם לא כל כך מעניינים אותי, כיוון שהם יותר היו המשך של מסורת כתבי היד. בוונציה קורה דבר יחיד במיניה. בוונציה, מימיו של בומבר, והלאה בעצם עוד דורות אחדים, נבנית ספרייה שהיא אינה תלוית מקום. היא אינה ספרייה אשכנזית, היא אינה ספרייה ספרדית, ניתן להצביע על מגיעים אשכנזיים ועל כתבי יד אשכנזיים שהשפיעו על X ועל Y ועל Z, אבל באופן עקרוני התפיסה הבסיסית שעמדה מאחורי בומרג וממשיכיו, ובומרג הוא הדמות המרכזית ביותר או שם קוד לכל מי שהיה שייך לבית דפוסו, היא תפיסה תרבותית, היא תפיסה של העמדת ספרייה נתפסת, כלומר העמדה של ספרייה חדשה. זה בדיוק הנקודה שאני רוצה לציין. בין שנות ה-20, הדפוס, הדפוסים הראשונים של דפוסי בונברג, עד לשנות ה-40, כאשר קורנליו אדלקין תופס את מקומו, בדפוס שלו עצמו, הולכת ונתפסת ספרייה עברית חדשה. שבמידה רבה, אני כן אומר משפט נועז, שכמה מהמאזינים ודאי לא יאהבו ויצדקו בכך, שמה שהיה בה הופך להיות הספרייה היהודית, ומה שלא היה בה, לפחות לעשרות השנים שאחרי זה, כמעט ולא קיים. אין תרבות ממש של כתבי יד, מה שנכנס, ספר שנתפס אצל בומברג, מאתגר, קודם כל נכנס לספרייה, ובמקומות מסוימים שעליהם יכול להתקיים ויכוח לגבי, ה... לגבי הספר, זה יאתגר את כל המסורות למיניהן. אם אכן, אני אוכל להגיד כעת בהכללה רבה שוב, שהיו ספריות מקומיות, כלומר, אנחנו מדברים על ספרייה ספרדית, על ספרייה אשכנזית, על ספרייה מזרח אירופאית, מרכז אירופאית וכולי, שהשמרנות המקומית שומרת עליה מכל משמר, ואת זה אנחנו מכירים גם עד היום, הדרך לשנות ספרייה היא דרך קשה ביותר, כן? תזכרו את כניסת המחשב, ניסו את ה-AI היום, הכל נתקל בקשיים, והיום כשאנחנו בעצם ההבניה של הפתיחות לשינוי קיימת, ובכל זאת עדיין אה, אה, המאבקים האלה, לא מאבקים בין, בין אישיים, המאבקים הפנימיים האלה מתקיימים בתוכנו. אני רוצה כרגע להציג את הספרייה האיטלקית, בעיקר בשנים עד שנות ה-40, עד שנת 1548, ש"ח, החל, אני אקח לה את המסגרת של הדפסת המקראות גדולות מ-1516, ההדפסה הראשונה של, של פריטנזיס, עד בעיקר שתי האחרונות, וכל מה שקורה ביניהם, ולהציג את הוויכוח שפרסם בלוך בעיניים חדשות לגמרי. כספרייה חדשה, מבטיחה מאוד, מאיימת מאוד, בדרך ההיתקלות שלה, הקליטה שלה בתוך קהילה שמרנית לכאורה, המילה שמרנות, אני לא רוצה אותה, אני רק נוקט אותה פה להם בהתחלה, קליטת הספרייה הזאת, המאבקים נגדה, ההפנמה שלה מדעת ושלא מדעת, ויצירה ספרייה חדשה. והטענה שלי שאכן בסוף המאבק הזה קיימת ספרייה אשכנזית חדשה, גם היא רואה את עצמה אשכנזית, אבל אנחנו כחוקרים נראה אותה אחרת לחלוטין. אני כבר אומר שאני נוגע בסוגיות ספורות לחלוטין. אני במקום אחר, בספר היובל, שהפך להיות ספר זיכרון למורי וחברי הזכור מאוד הטוב, ישראל תשמה, שם פרסמתי מאמר רחב ידיים, שניסיתי להקיף את כל המשתמע מוויכוחים שמתנהלים שם ב בכתב יד גסטר המדובר. כשרפרפתי על לקראת הפגישה איתכם היום, אז ראיתי ועברתי על חמישים עמודים, שנמצאים בכתב יד, לא בספר נתפס, 40 בספר נתפס, ראיתי עד כמה ניתן היה להפוך את הדיון לספר שלם, ואני רחוק ממיצוי כל מה שניתן להעלות ב... מהטקסט מה... מה... המופלא הזה, שבעיניי הוא אחד מאבות הטקסטים לדיון ב... במעבר, אותו ביטוי שאנחנו משתמשים בו לעיתים באופן שגור מדי, מכתב יד לדפוס בתרבות האירופית. אני מדבר רק על האירופית, כי אני עוסק בעיקר באשכנזית. אני רוצה לקרוא כמה קטעים מתוך הפולמוס, ולו כדי להיכנס לתוך אווירת הפולמוס, כי זה מה שמעניין אותי כאן. לראות איך החריקות שמביא הדפוס, מביא הספר החדש, שנכנס לתוך הספרייה, ניסיונות הדחייה, ההפנמה, הוויכוח בין אלה שמקבלים אותו מיד, לבין אלה שדוחים אותו על הסף, וכן הלאה. וצריכים נורא להיזהר מעוצמות הוויכוח, לא ליפול בפח שהם אפילו ראשונים. והטקסט מעניין, אתם תהנו גם מהאלימות שתופיע כבר בנוסח הראשון, בקטע הראשון שאני מביא. השחקנים שמשחקים בכתב הפולמוס הזה הם אה, שלושה בעיקר, יש גם ארבעה. הכותב של, של כתב הפולמוס הוא רבי אברהם הורוביץ, כל העניין המחקר איך אנחנו יודעים את זה, זה לא נושא לדיון שלנו, הוא נמצא מי שיפנה אליי אחרי זה, ייתן את הביבליוגרפיה הנדרשת. זה, זה טקסט, הכותב הוא רבי אברהם הורוביץ, אביו של שלם, הידוע ממנו, לא מעט שאברהם הורוביץ הוא דמות פלאית שראוי ל... ראויה לכל עניין, אמנם אכן לא כמו רבי ישעיהו בנו. הוא לא ברור בדיוק איפה הוא נולד, הוא כנראה נולד בפראג, כאשר כל משפחת הורביץ עוברת מרגנסבורג לאחר גירוש רגנסבורג ב-1519 ומתיישב בפראג, הוא חי אחרי זה בפוזנן, בפוזנן מתנהל אחד משני שלבי הוויכוח, מולו עומד אדם אחר שכבר ידוע בציבור בתור חידה, רבי יוסף אשכנזי. דמות מעניינת שהעסיקה, שמעסיקה, עולה ישר מתוך הוויכוח, היא שולם נתן עליה את דעתו ולא פתר כלום, כלום אני לא משולל אותו. הוא העלה טקסטים חשובים ביותר, אבל הוא לא, לא ניתח אותם. הוא קצת עלה בספרו האחרון של אה, חברי הטוב וחבריכם, אני מניח, של רוחם, נון רז קרנקוצקין, בספרו על צפת, ועדיין לא נאמר דבר על האיש הזה. אה, ולא כאן המקום לתת את הבבליוגפיה שנזקקת לצורך המחקר ההכרחי על האיש הזה. הוא מייצג בעיניי לא קנאות ולא שמרנות, אלא עמדה. עמדה תרבותית. Uh, עכשיו תזכרו, יש כאן חמור, שזה הרב של פוזנן שהכותב מתעב אותו. הוא חתנו של יוסף אשכנזי. הכל מתחולל כרגע בפוזנה, אבל כפי שתראו מיד, הוויכוח התחיל שנים אחדות קודם לכן, uh, בפראג. אבל בואו ניכנס לתוך הטקסט, אחרת לא נוגע לכלום. ולא כמו שדרש החמור הגדול חותן השחל. השחל זה יושף, יוסף אשכנזי, החמור זה רבי אהרון לנד רבינר. תלמיד של הרמ"א, אבל תלמיד מאוד לא חשוב. של הרמ"א, יש ממנו תשובה אחת. רבי אהרון לנדרמינר, ומי שיקרא את מאמרי יירש, כתוב שם אהרון לנד, זו טעות שלי. אני פשוט לא קראתי נכון, וכמוני קראו כל מי שקדם לי. שמו הוא פשוט אהרון רב המדינה, ככה הוא מכונה. וצריך להחליף את הכל, ואם פעם אני אדפיס את זה מחדש, התיקון הזה יבוא. את התיקון הזה אני חייב... ותלמיד חכם גדול מישיבת פונוביץ', חסיד קרלין, חסיד בויאן, יהודה זוולד, שדיסקס איתי אחרי פרסום המערות את הדברים, והוא צדק במאה אחוז. כמו שטען החמור רבי אהרון לנדרה בינר, שהוא חותנו של יוסף אשכנזי, שהוא דמות מרתקת, מתי? בשנת... במרץ 59'. בשבת הגדול, שזה הזמן שהרב נותן את הדרשה המרכזית, שתי דרשות מוטלות על רב, רב אל-ט, שבת הגדול ושבת שבוע, בשנת שי"ט, שנים אחדות אחרי המסה הגדולה הקריטית שאנחנו נתעסק איתה מיד, ואמר בעזות מצחו שאין צריך שום יהודי ללמוד דבר, רק התלמוד לבדו. בעזות מצחו הוא אמר, הקאנון היהודי מאפשר רק דבר אחד. ברור שהוא לא מתכוון ללמוד את שני המחוזים. או איזהו נשך שאנחנו עוסקים בו עכשיו בדף ירמי, אלא הוא מתכוון להגיד הספרות התלמודית. רק מה שיש לו את החותם הזה של התלמוד, רק אותו מותר ללמוד, וכל השאר הם ספרי המרס, כמו שאנחנו יודעים ממסכת שבת, שספרי המרס אסור ללמוד בשבת, ואפילו ביום חול. המר... המרם זה המרמרוס כמובן. כלומר, שם כולל לכל הספרות הזרה. אני מגדיל פה את המשפט הרלוונטי מאוד לענייננו, ואפילו ה-24, משמע הביטוי המקובל בעולם אשכנזי בשלב מסוים למקרא כולו, ואפילו ה-24 אמר, אין צריך שום יהודי ללמוד הרבה או מאוד, שימו לב לזהירות, פה האיש השח"ל די זהיר, הרבה או מאוד, אנחנו יודעים על הוויכוח האם צריכים ללמוד מקרא או לא, אבל פה אנחנו רואים שהוא זהיר, הוא לא פוסל את זה על הסף. לא צריך ללמוד הרבה או מאוד, ואני, אברהם הורוביץ, אומר עפרא בפומי. כן? שיסתום את פיו, פחות או יותר. ולכן עמד החמור הגדול, אותו חמור שכבר עסקנו בו, ביום השבת הגדול הנ"ל, ודרש דברים אשר כל שומעיו יצחקו עליו. ואני אזכור קצת מהם, כדי שידעו הכל סיכותו. שימו לב לחריפות הדיון בוויכוח, אל תיבהלו, כך מתנהלים ויכוחים. זה לא, הוא לא גס רוח. הוא יכול להיות שהוא גם גס רוח, לא הכרתי אותו, אבל אה, הוא לא גס, אה, זה לא מה שמלמד על גסות רוחו. ולכן, ולכן עמד החמור הגדול ביום השבת הגדול הנ"ל. אגב, גם המילה חמור היא לא בדיוק בעוצמות שאנחנו משתמשים בה. היא מופיעה כבר גם בתלמוד, באמירות בוטות, אבל לא, חריפותה היא לא כזו שאנחנו לא מכירים. ודרש דברים של שכל שומעיו יצחקו עליו. אני אזכור קצת מהם, אזכיר הכוונה, כדי שידעו הכל ספרותו. אמר בתוך דבריו, כיוון שנתפס המורה נבוכים בוונציה, הוא נתפס פעמיים, הוא מתכוון להדפסה בשנת שי"א, 1551, שנתיים אחרי זה בשי"ג זה נתפס בסביונטה, מיד בעוון זה נגזרה הגזרה ונשרפו כל ספרי התל... ספר התלמוד. היציאה מהת... מהקורפוס התלמודי הביאה לשריפת התלמוד עצמו. בשנת שי"ד, אותה שריפת תלמוד ידועה לשם מימיו של פאולוס הרביעי. בעוון זה נגזרה הגזרה ונשרפו כל ספרי התלמוד ברוב איטליה, אותה שרפת תלמוד שיוצרת אפילו במידה רבה, מי שמכיר את ספרו הנפלא של נונו שכבר הזכרתי, על הצנזור, ושם יש את הניתוח הטוב ביותר על תהליך התפתחות שרפת התלמוד והמעבר לצנזורה, ו... ואמר זה כדי לחזק דבריו השכליים, שאמר שכל הספרים שלנו, זבועת הספרים התלמודיים, שימו לב, הם ספרי המרס. ואסור לקרות בהם רק דינם שריפה. הדינם שריפה זה התפיסה שכל ספר אסור, זה לא אומר שמדליקים מיד את המדורה. בסדר? אבל כאן יש שני כתבים חריפים ביותר, שהצד השני עוד לא, עוד לא מוצג בצורה ברורה. מה הוא אומר בעצם? מה, מה עומד מול זה? אני אקרא עוד כמה קטעים מהוויכוח, ואז אני אכנס לסוגיה הספציפית שאני רוצה לעשות. ואמר זה כדי לחזק דבריו השכליים, השכליים, שאמר שכל הספרים שלנו הם ספרי המרס, ואסור לקרוא דברים במדינה ושפה, ואמר, עוד אמר, כדי להגדיל החירוף והגידוף, הכל זה דברי הורוביץ, הכל זה דברי הורוביץ, אבל לעיתים מופיעים ציטוטים. ועוד אמר, כדי להגדיל החירוף והגידוף, כי אלו הספרים, הכל זה, עכשיו זה ציטוט מ... מ... אה... מארון לנדרבינר, כן? כי אלו הספרים היו בזמנים עוברים מדרס לרגלי חסידי אוסטרק. והם היו נהגים בהם כל מיני ביזיון, קצתם הלכו עליהם ודרסו אותם, קצתם עשו אותם כיסא וישבו עליהם, וקצתם ספרו אותם לעיני רבים, וכדומה לזה. כן? והרבה לעג ושחוק על ספרי הקודש שלנו. אני עוד אגיע לקטע הזה שוב יותר מאוחר. אני רק רוצה לומר שטענה מהסוג הזה, לא צריכים להתקרות כפשוטה. הטענה הזאת שהיה פעם, זה אוסטרייך, ופעם את כל הספרים האלה שאנחנו הולכים לדון בהם, הם היו מדרס לרגלי, זה טענה בנוסח השלוש שבועות של נטורי קארטי. כלומר, זו טענה סטריאוטיפית כללית, כדי לחזק את, הדימ... את, ה... את הטענה העכשווית. זו זה... מוכ... טענה שמתנסחת עכשיו כד... מול, הת... מול התופעה שאיתה אנחנו נלחמים. דעו לכם שיש מסורת גדולה לכל הסיפור הזה. עוד מחסידי... מי זה חסידי מסורת? כנראה הוא מתכוון לרמוז לאיזה מין עולם של חסידי אשכנז, והם ידעו מה לעשות בזה. דרסו, ישבו, נהגו ביזיון ושרפו. הרבה לעג ושחוק, אומר הורוביץ, על ספרי הקודש שלנו. שימו לב לביטוי לא יפה לזה. עוד נגיע אליו, אני מניח. עכשיו הוא עונה לזה. אני מביא את זה רק כדי שתראו את, את מהלך הוויכוח. זה עדיין לא גוף הדברים. ועוד מה שאמר החמור, הכל זה עדיין מול, מול אה, אה, הרב של פוזנר, רב המדינה. ועוד מה שאמר החמור, שמותר ללמוד רק התלמוד לבדו, זה סותר באמת למה שאמר הכתוב, ושמרתם ועשיתם, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני עמים, אני אקרא את זה במהירות, כי זה גם טעון די, די שדוף וידוע, וזה כי אף אם נהיה בקיאים בכל חדרי התלמוד, בואו נחשב חכמים לעיני עמים. ואדרבה, כל סברות התלמוד ודרשותיו הם לעג ועיתול. שימו לב איך מעיז תלמיד חכם לדבר בפראג, בפוזנה, על התלמוד. כל התלמוד, הדרשות, הם לעג ועיתול בעיני עמים, אם לא נ כדי שנדע לבאר גם כן סברות, ומי שרוצה ללמוד מזה על ימינו, הרשות נתונה ככל שיעלה על דעתו, כדי שנדע לבאר סברות התאומות והדרשות באופן שיוכשרו בעיני העמים, והשכל יעיד עליו. והנה הניסיון מעיד כי מעולם לא ניצחו את המינים, אלא בעלי מקרא ובעלי חוכמות. חזרנו לעניין שני, שתי החטיבות שיעסיקו אותם ואנחנו לא נתעסק בהם. מצד אחד, פרשנות המקרא החדשה. שמיד נגיע אליה, ובעלי החוכמות שמהם נתעלם קצת. עכשיו הוא פונה ישר, עכשיו הורוביץ פונה ישר ליוסף אשכנזי. כעת הוויכוח מתחיל להיכנס לעניין שאני רוצה להיכנס אליו. אבל מה שאני קורא כרגע זה בעיקר כדי לתת לכם טעם מהוויכוח. כי השם יתברך יקשה את לבך ואימץ את רוחך. למען נפול תיפול ולא תספקו. אגב, אם החותן היה חמור, ליוסף אשכנזי הוא קורא, אתם לא יכולים, לא תנחשו, אפילו אם תרצו, שור. יש שור וחמור, השור הוא אשכנזי, ויש לו סיבה טובה. אשכנזי הוא בר ההכי, הוא מבין טוב מאוד שאשכנזי מוביל מהלך שהוא חייב להתמודד איתו ולהציג נגדו עמדה של ממש. כי השם יתברך יקשה את לבך ואימץ את רוחך למען אפול תיפול ולא תוסיף קום בעבור מריחה גדול. קשה, כי כבר התראתי בך בקהילת פראג, אנחנו נמצאים עכשיו בפוזנן ב-59. כלומר, הסיפור כבר הולך עם שני בחורי הישיבה האלה, שהם כנראה בני אותו דור, הורוביץ, העשיר האדיר, בן המשפחה אולי העשירה ביותר בעולם האשכנזי באותם ימים, שעובר לפראג, כנראה גם הוא מתחתן שם, אנחנו לא יודעים עם מי, והוא עובר, אני ואביון, כמעט אסופי, מתחתן עם הבת של... רב של פוזנן, אבל הוויכוח מתחיל בישיבת פראג. אלה הם המרכזים החשובים אחרי תקופת הגירושים של הערים הגדולות בגרמניה. פראג ופוזנן, שתסור מזה העניין הרע, הוא תובע אותו בפני הישיבה. ישיבה זה גם בית דין, לא אכנס לזה עכשיו. ישיבה זה בית דין, הוא תובע אותו לדין. זה לא, זה לא ויכוח בנוסח הוויכוחים באוניברסיטאות הימי ביניימיות, כמו שפעם חשבתי וגם ציינתי את זה. לא, הוא תובע אותו לדין, תורה. ומשיג שם את ההלכה, להצ... להכריח אותו להפסיק לטעון את הטענות שלו. לפני כל בני שווייו גזרו עליך בכל תוקף, וקיבלת עליך את הדין, אבל לא קיימת. נתת כתף והגעת הנה לקהילת פוזנה, הוספת, זה לא כל כך פשוט, כי בית דין יש לו מקום רק במקומו. הוא עובר לפוזנה, שם אין שום תוקף לבית הדין של, של פראג, ושם תומך בו רב הקהילה, שהוא דרג, בעשר דרגות נמוך ממנו, מבחינת מה שמעניין אותנו. ואז הוא ממשיך, הוא מחדש את הוויכוח בפוזנה, הוא עוזב את הוויכוח בפראז, הוא מחדש אותו הו... בפוזנא. והיית, עכשיו אנחנו מגיעים לקטע החשוב ביותר לענייניי. והיית מלהיב במלאכי אלוהים, ומתעתע בח... בחכמיו, דעדיפי מנביאי קדושים. אתה היית מוציא שם רע למלאכי אלוהים, מתעתע בחכמיו, דעדיפי מנביאי קדושים משלטי עליון. בואו נעבור לשקופית הבאה. עכשיו, לא, פה שפתי שקופית שוו... ש... בשנייה האחרונה כדי לתת הצצה לעוד דבר. אני לא רוצה לקרוא את זה, רק מלחמת הזמן רץ. אני רק אציין, פה הוא מתאר שיש כאן איזה הבדל גדול בין שניהם, בין היחס לעילית המוגדרת מאוד, שהיא רק בתוכה צריך להתנהל הוויכוח לדעתו של הרוברט. לבין הפנייה של, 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 של אשכנזי להמון, הוא פונה לציבור שאשכנזי לא מכיר, והוא אומר, למה אתה פונה להמון? זה הכל צריך להיות בינינו. והלא המון, אני צריך לזה את הידיעה, כי לא ידעו מהו. ודברים כאלה עמוק עמוק בעיניים, מי הם ממצאנו? אם רצונך להדריכם, ת... אל תתעסק עם דברים שהם ספר חתום. הוכח, תוכיח אותם על עבירות, על הונאה, על שבת חינם וכולי. אני לא רוצה להאריך בזה, אבל שימו לב עד כמה זה מעניין, ששני מובילי ויפוח תרבות פונים בעצם לציבורים אחרים. אז מי השמרן? הורוביץ או אשכנזי? אתם מבינים? יש כאן מהלכים... משמעותיים פי כמה שהספר החדש יוצר, הוא יוצר קהילה חדש של קוראים, שהיא לא הולמת את האזוטריות למשל של הישן, של המורה נבוכים, כן? שמחזיקים את צו היד בימי הביניים, אשכנזים כן למדו, טוב, לא ניכנס לקרדיט. הנה, אני מתחיל באותו קטע, אבל עכשיו נראה את הדברים המרתקים. ותכף בואכה הנה קהילת קודש פוזנון או סבתא וכולי, ואז הוא מונה את החכמים אה, עדיף, שעדיפים מנביאים, קדושים, ואלה אנשים נקובי השם. שאתה קיללת אותם, אשר חירפת, גידפת, הלעגת. שימו לב מי זה האנשים שאשכנזי מגדף ומחרף. ואת זה אני רוצה להבין בדיוק מיהם. כי כאן נוכל להבין משהו על היפוך שמתחולל בתוך עולם של ספריות. הרמב״ם, הרמב״ן, השר אברבנאל, פרשן תורה. לא ברור לי בדיוק לאיזה ספר ממש הוא החזיק בידיו, כי זה עוד לא נתפס באותם ימים. רבי יצחק ארמה, בעל העקידה, רבי שם טוב, אבן שם טוב, פרשן, מורה נבוכים, רבי אברהם עזרא, אבן עזרא, אני לא צריך להסביר, רבינו בכי הזקן, בעל חובות הלבבות, רבינו בכי השני, הרלב"ג, הרד"ק, רבי יוסף אלו, רבי יצחק הישראלי, שאתם לא יודעים מי זה ואני אגיד עוד, אני מניח שלא יודעים, והרשב"א, והחכם רבי יונה שחיבר פירוש על האלפסי, ורבנו סעדה גאון. אמרת אלה לא יראויה בארץ החיים ונתת הסיבה באשר קצתם, שימו לב, אני שמתי את שמת זה בשתי שירות, שתי שורות כי אלה שתי קטגוריות. קצתם פיהם פתחו בחוכמות חקיריות ותורת חסד פילוסופיה לשונם, זאת הטענה של אשכנזי, בעצם אשכנזי יוצא נגד הפילוסופיה, מה שהוא קורא פילוסופיה, כלומר חוכמות חקיריות מול הקבלה הישנה תמונת הספרים שנחשבים ספרי הקבלה המקוראים, זה אין לנו זמן להתעסק רגע מה זה. וקצתם, כמו שטוען חותנו, החמור, הוציאו האגדות של התלמוד מפשוטיהם. בסדר? כלומר, מקרא. כלומר, הוציאו אגדות, הכוונה היא לפרשנות מקרא. פרשנות, יציאה מסוג לגיטימי של פרשנות מקרא אל דברים אחרים. עכשיו, על מנת להבין את מה שזה, בעיניי, לצורך הדברים שלנו, אין שורה שם בוויכוח הזה שלא ראויה להרצאה כזאת. אני רוצה להתעסק רק ברשימה הזאת. אני מקווה שהאותיות הקטנות האלה יגידו לכם את הדבר. אני רוצה לעבור במהירות על הרשימה, מישהו מכם שיש לו עיניים, קורא בזריזות, שיראה את כל מה שכתוב. אני רוצה רק לעבור על השמות ועל מקום הדפוס החשוב לענייניים. כדי להגיד שהספרים האלה הם לא... מתייחסים לאנשים, אלא מתייחסים כרגע להופעת גל ספרים משנה ספרייה. כמעט כמו משנה תודעה, ביטוי שאנחנו מאוד אוהבים לרחומה. מורה נבוכים נתפס בוונציה ש"י א', כן? 1551. הכל, שימו לב, ביחס ל-1559, דרשת אה, רבי אהרון, רב המדינה, ב, אה, בפוזנן בשבת הגדול. הכל עד 48, קו עליון. מורה נבוכים נתפס ב-41, הוא כמובן נתפס, בסוגריים, אני נותן מהדורות קודמות. שום דבר פה לא מעניין אותי אם זה נתפס בראשונה או לא. הכל נתפס קודם, הרוב נתפס קודם, אבל זה בכלל לא מעניין אותי. אותי מעניין כרגע מה קורה בשנות ה-40, שזה כבר אחרי הליכתו של, של בומברג, כבר אדלקין פועל, לא בכל הדברים, בחלק מהדברים. שמונה פרקים בכלל לא נתפס, אבל הוא ממלא תפקיד מרכזי בוויכוח, כי תומכי הרמב"ם מלמדים את שמונה פרקים בישיבה, והוא יוצא נגד זה אבל זה אומר ששמונה פרקים לימדו תמיד, כמו שאמרתי לכם, גם את המורה נבוכים לימדו. בתוך החבורות האזוטריות לימדו שמונה פרקים, לימדו מורה נבוכים, עם גבולות שלא כאן המקום להתעסק איתם. אבל פה שמונה פרקים עוד לא, עוד לא נתפס. הוא ידפס רק ב-77. אבל הוא משחק תפקיד מרכזי, כי הוא חלק מהקורפוס שעומד לוויכוח. הרמב"ן נתפס ברומא בש"ח 48, בחמישה חומשי תורה, תראו מה אני כותב באותיות קטנות. חמישה חומשי תורה, רש"י ורמב"ן. אני לא מדבר על מקרואות, הוא לא נתפס על מקרואות גדולות. זאת הייתה המהדורה שהפגישת בעל הבית. תקראו את, ה... את השטות שאני כותב פה, היא מאוד חשובה. זה אומר רש"י מול רמב"ן. רמב"ן הוא דמות מאוד מאוד בעייתית. בגלל הזיקה שלו לקבלה החדשה, הוא מקובל חדש, וגם בגלל הזיקה שלו לפילוסופיה. הוא דמות בעייתית בעיני אשכנזי. הרמב"ן, רבי יצחק הרמה, ונציה ש"ז, רבי שמטוב, שהוא פרשן על המורה נבוכים, שנתפס בוונציה א', גם בסביונטה ג' הוא מופיע. אבל לא חשוב, ברור שהוא מופיע כאן בגלל הפירוש שלו על, על המורה נבוכים. רבנו בכי הזקן, חובת הלבבות, ונציה 48. 548. רבנו בכי בן אשר, פירוש על התורה, ונציה 46. ספר עיקרים, ונציה 44. יצחק הישראלי השני לא נתפס מעולם, אבל זה חיבור מרכזי בישיבה הפולנית, לומדים אותו אצל הרמ"א, זה חיבור אסטרונומי, שהם לומדים את הפרק ה-18 של החלק הרביעי, שהוא היסטוריה, וזה משגע את, את אשכנזי. זה נושא לסיפור שלם, הגורל של הפרק הי"ח של יסוד עולם, אני כתבתי על זה באיזשהו מקום, מתוך חלום לכתוב על זה משהו גדול, חלום שלפי גילי כנראה נגוז זה כבר. רשב"א, אני לא מבין מה הוא רוצה, אני יודע מה הוא רוצה מהאיש רשב"א. זה לא נכנס לי לתוך קטגוריות הדפוסים הללו. מה שנתפס בוונציה זה ברשפ"ג, ברש ב, ב, ב 23 ושלוש זה חידושיב על המסכתות. גם אשכנזי יודע שבלי רשב"א אין פרשנות תלמוד, כבר בתקופה הזאת. חכם רבי נולד זה אותו דבר, אבל אני עכשיו עובר לדבר שבו אני ארחיב קצת ברשותכם. אברהם בן עזרא, רלב"ג, רד"ק, סעדיה גאון, הם כולם... קשורים בדבר אחד ויחיד שנתפס חלקם שלוש פעמים, חלקם פעמיים והם קשורים בשלוש המהדורות של, uh, מורה, של uh, המקראות גדולות. המהדורה הראשונה של פרטנזיס שהזכרתי שנתפסת ב-16 היא מהדורה לא חשובה. היא חשובה רק מסיבה שתכף תראו כשנעבור אחד לשני. המהדורה השנייה uh, היא מהדורה של uh, רפד 1524, היא מאוד חשובה. היא נתפסת על ידי, uh, על ידי יעקב בן חיים, בן, בן אדוניהו. שחברנו יעקב מאיר עסק בו בהרחבה רבה בספרות דפוס ראשון, אבל הוא אדם בעל שיעור קומה מרכזי בכל הופעת הספר הנדפס בוונציה. והמהדורה השלישית היא מהדורה שהזכרתי כבר, המהדורה של 48. כל אחד יש בהם שינויים שמיד תראו אותם. מהדורת 48 זה מהדורה האחרונה, לא יודע אם האחרונה, אני לא רוצה לטעות, של המקראות הגדולות הוונציאניות, שנתפסת על ידי קורנליוס אדלקינד. והיא, לדעתי, המהדורה שאיתה אנחנו צריכים להתעסק בבעיה שבה אני צריך כנראה לסיים את הדיון שלנו עוד מעט. צריך להסתכל מה שלום השעון שלי. אה, לא נורא. אז אני רוצה כרגע, כל הרשימה שאני נותן כרגע, תסלחו לי על הגרפיקה המחפירה, כי מקראות גדולות ונציה ש"ח, ההשוואה היא אליהן. מהדורת רפ"ו, כלומר המהדורה של, של אבן אדוניהו, אז יש לנו את אבן עזרא, אבן עזרא הוא הדמות המרכזית. הוא הדמות הנוכחת ביותר במקראות הגדולות. וכמעט ולא ידועה בעולם השין הזה קודם. ידועה, ידועה לשמצה במידה רבה, הוא לא נוכח ביומיום. ותכף נגיע לשאלה מה זה היומיום, והטענה שאני הולך להציג כרגע זה הבעייתיות הגדולה של חדירת המקראות הגדולות בתור דוגמה. אני לא, המאמר לא מוקדש, למקרוד, ההרצאה לא מוקדשת למקורות גדולות, המאמר מוקדש למכלול הזה של הדפסת עד 48 וחדירתו, אתם, מה שרציתי להגיד עד עכשיו זה כך, אתם הייתם עדים ברשימה הקודמת לחלחול איטי של הספרים שנתפסים בלי דעת, בלי כלום, נתפסים בוונציה, ואנחנו ונ... נמצאים כבר עשרות שנים אחרי שנות ה-20 המוקדמות שהספרים מתחילים להידפס, והספרים נפוצים, הם משפיעים על העולם, אנשים יודעים עליהם, הם יכולים להגיע. בומברג היה סוחר, הוא לא היה אדם שכותב כתבי יד לעצמו. הספרים מגיעים ומכירים אותם. ההתקפה של, של אשכנזי היא נגד הכל, אבל השאלה איפה זה עומד מול ספרייה, מול ספרייה. מה מערער יותר מכל דבר אחר? הדוגמה שלי, אני מדגיש, הדוגמה מקראות גדולות. אם eh, בעצם אשכנזי, מדבר גם על הפילוסופיה. אבל בואו נתמקד רגע במקורות גדולות. ונצי רפ"ו, אבן עזרא מופיע על כל התורה, דבר ראשון. על כל התורה, הם לא פוגשים לפני כן את אבן עזרא, לפחות לא בקלות. על ספר יהושע, על תרי תרעשר, על, על ספרי הכתובים, על, על המגילות, חוץ מלבריהן. מהדורת ש"ח, שאני ניסיתי לעשות את התפקידת גדולה יותר, ושלא וש, תשכחו שהיא זאת שמעסיקה אותנו, כי הטענה שלי שאותה היא המהדורה שחודרת לישיבות, לבתי המדרש, לאן שאתם לא רוצים, גם לבעלי הבתים. זה מה שאם מקרואות גדולות מערערות משהו, זאת המהדורה. אבן עזר מופיע כמובן על פירוש התורה. אבן עזר הוא איש הכי חשוב במקראות גדולות, אבל, אני... אבל אני לא רוצה לברוח מאחרים. פירוש התורה והכתובים פירושים לספר יהושע וטרי עשר שהיו ב-1526 נדחקים בגלל פירושי הרד"ק, הרד"ק מאוד מאוד מפתה בעיקר בגלל הענייני הלשון שיותר נוחים להתעסק עם רד"ק מאשר עם בן עזרא, אבל אי אפשר לדחוק את אבן עזרא. גם לאחר דחיקתו נותר פירוש אבן עזרא, הפירוש הספרדי הדומיננטי במהדורת ש"ח. רד"ק, התרומה השנייה בהיקפה למהדורת המקראות הגדולות אחרי אבן עזרא. ברש ע"ח, כלומר במהדורה של פרטנזיס, היא מופיעה על כל ספרי הנביאים הראשונים והאחרונים, ועל תהילים, מסיבות שאין לי הסבר, דווקא זה נשמט ברש ברשפ"ו. פרושי ברש ברשפ"ו, נביאים ראשונים בשלמותם. נביאים אחרונים מוחלפים בספרי ירמיהו ויחזקאל, לדעתי בגלל הקושי להבין את אבן עזרא, לעומת הכתיבה הקלה של הרד"ק. אין בזה שום עניין אידיאולוגי. כלומר, למרות השם הרע שיש לאבן עזרא, יש לו שם טוב מאוד בתור פרשן. הרד"ק קל ממנו להבנה. פירוש תהילים נשמט בשתי המהדורות הבאות, אין לי הסבר ואני לא רוצה אפילו להציע. פירוש ש"ח, מהדורת ש"ח היא זאת שבה אנחנו עוסקים, אני זוכר לכם. משלימה את הדפסת פירושי רדק לנביאים אחרונים. אה, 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 פירושי אבן עזרא לישעיהו השר שהודפסו ברש ברשפ"ו מוחלפים בפירושי רדק. פירוש רדק מלווה את כלל ספרי הנביאים. הדבר האחרון, רלב"ג. שהוא הדרמטי ביותר, הוא פילוסופי לגמרי, והוא מערער את שיווי משקלו של אשכנזי יותר מכולם. פירושיו מלווים את ספרי הנביאים הראשונים, משלי ואיוב במהדורת ש"ח, אבל השם הרע שלו יוצא מזה שבומברג מדפיס את כל פירוש התורה בנפרד, באותם, ינים, באותם שנים עצמם. אחרון הוא בסעד גאון, ממש לא חשוב, אני לא יודע למה הוא הזכיר אותו. יש פירוש מיוחס לספר דניאל של רבי בסעדיה גאון, אני מניח שלכן הוא הזכיר אותו. אין לי, אני לא בטוח במאה אחוז, אבל הוא הזכיר אותו. נמצא גם ברשפי ד' גם ש"ח. את התמונות אני אראה לכם בסוף. אני רוצה כרגע להגיד דבר אחר. זה תמונות של מהדורת ד'. מה שאני רוצה כרגע לומר, זה דבר אחר לחלוטין. תנו לי רק לראות את השעון, איך אני מסתדר איתו? נורא. עוד עשר דקות, עוד שש דקות אני מפסיק. ופונה לשאלות. אני רוצה כרגע להצביע על דבר אחד נורא חשוב. הסיפור החשוב ביותר הוא המקראות גדולות. המקראות גדולות מערער את כל, את כל ההתייחסות למקרא בעולם האשכנזי המסורתי. מה אנחנו יודעים על העולם המסורתי האשכנזי? המסורתי, תעזבו, המילה המסורתי, אני מתבייש שאני משתמש בה רק. מה אנחנו יודעים על הקהילה האשכנזית? מה היא עוסקת במקרא? יש לה שם רע בעיני המשכילים שהם לא יודעים מקרא. זה לא לגמרי מדויק. הם יודעים טוב מאוד את חמישה חברי תורה, עם פרשנויות. אבל, כל פרשנות שלא תהיה, עומדת בצל חיבור שהוא כמעט כמו המקרא עצמו. כמעט במעמדו של רש"י. אין דומה למעמדו של רש"י. בשום מקרה בתקנות קרקוב, כ"ש נ"ה יש איסור ללמד ב ב בבתי המדרש חומש בלי רש"י. אסור ללמד חומש, אלא עם רש"י. כך זה מופיע בתקנות קרקוב שינון ה', כן? קצת יותר מאוחר לעניינים. אבל רש"י הוא, הוא המקרא, הוא לא הפירוש, הוא המקרא. כשלומדים את המקרא, לומדים את זה עם ה... עם, אה, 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 כן? והתרוצצו הבנים בקרבה, זה פשוט שכשעוברים ליד בית עבודה זרה, אז עשיו רוצה לצאת, וכשעוברים ליד בית מדרשו של שם ועבר, אז יעקב רוצה לצאת. זה, זה הסיפור המקראי. כלומר, רש"י... גם בעיני המדפיסים של המקראות גדולות, רש"י עומד במקום הקבוע ביותר שיכול להיות. הנה לכם, זה רש"י, ב נדמה לי שזה רשפ"ד. כן, אתם רואים בצד ימין מתחיל מהרש"י המפורסם, אמר רבי יצחק, וכאן זה, אתם רואים, תמיד רש"י יעמוד, רש"י לא יזוז. הבעיה הגדולה היא שהמקראות גדולות, מול הפרשנות הבסיסית, המסורתית, של המדרש, כלומר רש"י וכל מה שהתווסף אליו. ורש"י במאה ה-16 נלמד בישיבות שהולכות ומתהוות בעיקר בפולין. כל יום חמישי לומדים, אני לא רוצה כרגע להקיב, ספרו של יעקב אלבוי מונה את מספר הפירושים על רש"י שיש לנו בפולין, תציצו בזה. זה פירושים שנלמדו על ידי ראשי ישיבה והועתקו ונרשמו על ידי תלמידים. בישיבות פולין נתפסו חלק אפילו בוונציה ובמקומות אחרים. הלימוד של פירוש רש"י לתורה היה בכל הישיבות בימי חמישי בכל מקום שהוא. זה היה לימוד שהיה שווה ערך לכל מרכיב אחר של תוכנית הלימודים. והדרשות, אי אפשר, אי אפשר לתאר את מושג החומש בלי רש"י. לא התנ״ך, החומש בלי רש"י. אין דבר כזה בעולם. ועכשיו נופיע לנו פתאום המאתגר הבא. המאתגר הבא שם את רש"י במקום, נותן לו את הכבוד הגדול, אבל מכניס שורה של פרשנויות בעייתיות ביותר. לא מן המסורת, לא שאבן עזרא הוא בעייתי, לא שרדק הוא בעיית, אפילו לא רלב"ג. הפגישה הראשונה של העולם היהודי עם הפרשנות על הטקסט המרכזי הזה, הספרדית, שהוא לא הכיר אותה כלל, קורה דרך המקורות גדולות. בעצם הטענה, אני לוקח את המקראות הגדולות בתור ראש חץ של הוויכוח, כי כאן יש את הערעור הממשי ביותר על, על המהלך המרכזי. המקראות הגדולות שובר את מושג הטקסט, כפי שהעולם האשכנזי מכיר אותו. הוא הופך בעצם, הייתי יכול להגיד דבר נועז, גם לא נכון, אבל אני אגיד אותו בכל זאת. הוא פתאום הופך את תורה, נביאים כתובים לשווה ערך. הוא פתאום מכניס ספרים שעשויים להיות די בעייתיים, שכמעט ואין עליהם פרשנויות. שכמעט ואין עליהם פרשנויות. יש, אגב, ולמדו תנ"ך, הקשקוש המשכילי שלא למדו מקרא, הורידו אותו. השאלה איך למדו, זאת הבעיה. וכמה למדו, ומי למד, אין ספרים לא נלמדים. השאלה איך לומדים, והדפוס שובר את זה. כי מרגע שיש דפוס, אין, דבר, אין יותר אזוטריות. הדפוס הוא הגבול. האזוטריות נעלמת, וזה אולי הסיפור של הוויכוח שלנו. אבל זה אני כבר חורג לשדות שאני לא רוצה להיכנס אליהם. מה שאני רוצה להגיד, שימו לב, יש לנו פתאום ארבעה כרכים, יש חמישה חומשי תורה עם פרשנויות שלא ידענו מיהם. נעזוב כרגע את ההערכה של אבן עזרא, את הערכת רלב"ג והערכת רד"ק, אבל קודם כל אין עליהם מסורת. והם, והם מאיימים על הפירוש שתזכרו, שאולי בגלל זה אגב זה קרה, שבקהילה הגדולה ביותר בפולין, אסור ללמד בלעדיו ילדים, זה לא שאסור. מגיל מסוים מותר ללמוד הכל, אין דבר שאסור, כולל מורה לבוקרים. אבל, אבל המלמדים בבתי המדרש, בשלבים הפורמטיביים של החינוך, אסור ללמד אלא עם רש"י. לא בלי רש"י, אלא אלא עם רש"י. ופתאום מופיעים פירושים שאין להם שום הסעות. כלומר, כל מושג הטקסט המכונן, שעל פיו נאמרות הדרשות, שעל פיו, אני אגיד לכם את משפט שאני עומד מאחוריו, ולמרות שאני לא אהיה מובן דיון, שהשפה בנויה ממנו. הטקסט הזה, עם רש"י, בונה את השפה שהם מדברים. אותה שפה שקראנו, שאנחנו קוראים לה בזמן האחרון לשון הקודש. עברית. העברית היא כזו, סליחה, תנו לי רק, שמתי לכאן, להפסיק את השיעור כאן, במקום הזה. העברית, אני, אני אגנוב לכם מזמן השאלות חמש דקות. העברית בנויה על זה, הסיפור, מושג הנרטיב, על פי מה הם בונים את כל הדרך להעביר סיפור? על פי המקרא, על פי המקרא עם רש"י, על פי המדרש במילים אחרות. זה האלף-בית של התרבות, גם לטוב וגם לרע, גם לגבי האפיקורס וגם לגבי ירי השמיים. פתאום מופיע מכשיר אדיר ששובר אותו לרסיסים. הוא לא שובר אותו כי רש"י יורד מגדולתו, רש"י לעולם לא יורד מגדולתו, מגדול אפילו לא אצלנו. אבל פתאום מופיעים דברים שמשנים את, את הטופוגרפיה של הספר, ברור? אם עכשיו נלך אחורה ונראה מה עוד זה עושה, חוץ מרש"י, הוא עושה דבר אחר. פתאום מול שני הקרכים של, של, של המקרא שמוציא בומברג, ב, בומברג, במקרא הזה זה כבר אדלקינד, בוונציה, ושולח אותם ל... לאן שלא יהיה, לטורקיה, לפולין, לגרמניה, אבל אנחנו עוסקים כרגע במרכז אירופה, בין פוזנן לפראג, שזה באמת מקום מאוד מרכזי באותם שנים ספורות. האם מותר ללמוד איוב? האם זה רצוי? האם זה איום? אין איסור, אף אחד לא אומר לא ללמוד איוב, אף אחד גם לא אומר לא ללמוד דניאל, או כל מיני דברים אחרים. אבל פתאום נכנסים תכנים מקראיים שהכלים... המסורתיים של הספרייה האשכנזית המאוד מאוד מצומצמת והמקודשת לכאורה, כפי שראיתם, מה שעושה אה, החמור, חסידי, אוש, חסידי אוסטרייך, דורסים, רומסים וכולי, זה הבניה של התנגדות, זאת לא התנגדות, זה לא היסטוריה, אל תכתבו, אל תלכו לכתוב עבודה סמינריונית על חסידי אוסטרייך, כבר כן, אבל לא על סמך זה. לא, לא פתאום הם מרגישים צורך להתגונן מול סופה שסוחפת את הכל, את התרבות, לא את הספר. הנה, פתאום אתם רואים שדפוס ונציה, הבשל, לא הדפסת התלמוד בשנות ה-20, ולא הדפסת המשנה תורה, אפילו לא הדפסת הבורא נבוכים ב-41, <אח> ב-51, סליחה. פתאום הספרייה עצמה מערערת את היסודות של מסורת ימי ביניימית, עת חדשה מוקדמת, של כל מוסדות החינוך. על זה הם יוצאים, אבל הם לא יוצאים רק בחרם, שצריך לשרוף, שזה הביטוי של, של הלנדרווינר, אלא של העמדת אלטרנטיבה. יש להם אלטרנטיבה. ובלא ספק הפנייה של אשכנזי לצפת בסופו של דבר, למשנה בסופו של דבר, ולענייני נוסח, קשורה היטב בשבר הגדול הזה ש, שאני מנסה לתאר אותו כאן, ואני מקווה שלפחות את שוליו, אני מצליח להביא. אז אני רוצה רק שנייה אחת לעשות שלוש הצצות. הצצה אחת, לפה. שימו לב עוד פעם לרשימה הזאת. תעיפו כעת, עזבו את השנים. אני מקווה שהוכחתי היטב שמדובר בשנות ה-40, כלומר שזה נמצא באותו עשור, שבו, או באותו עשוריים, שבו אה, רב אלמוני חסר משמעות נותן דרשה שלמה ומקדיש. במקרה, הרשימה אגב לא של, של רבי אהרון, הרשימה היא של, של אשכנזי. אבל שימו לב הרשימה, הנה לכם. תראו ספרייה שלמה, רבנו בחייה, ספר האיכרים, ספר באסטרונומיה, אה, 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 ספר העקדה, הרמב״ם, פעמיים נלפס אתם מבינים? אתם רואים איך ספרייה שלמה שנבנית בתום לב בוונציה, פתאום יוצרת מציאות חדשה לחלוטין, שאת העקבות, את רעידת האדמה שלה, עקבנו. אני לא עוקב אחרי התוצאות. התוצאות היא, מכריחות אותנו לבנות איך נראה בעצם העולם האשכנזי החדש. אני לא בא ואומר שזה יהיה ריב נצחי, שלא תטעו. אני בא ומתאר רעידת אדמה. רעידות אדמה לוקחות בדרך כלל שלוש דקות, נדמה לי גג. אחרי זה מתחילה להתפתח תרבות חדשה. השולחן ערוך למשל, קרקוב, לא שולחן ערוך ונציה. השולחן ערוך קרקוב כבר מתמודד עם ספרייה ענקית. הרי מה? הוא אולי יוביל את המהלך הגדול, וזה כבר לא עניינה של ההרצאה הזו. נראה לי שאני מותיר פה עשר דקות לשאלות, ודיינו בזאת. אלא אם כן, אני אמשיך אם לא, אם לא יהיו שאלות. דני, זה בסדר מבחינתך? אני לא שומע אותך. בסדר גמור. מציע ש... כאן... שאלות, אני, איך זה הולך? שנייה רגע. אז תודה רבה על הדברים המרתקים. בואו ניגש לשאלות בצ'אט. שאלה משמואל ירושלמי. האם ההתנגדות לדפוס בקרב חוגים אשכנזיים מסוימים בעשרות השנים הראשונות לאחר המצאת הדפוס נבעו מהחשש שהדפוס יפגע בסמכות ומעמד של אליטות רבניות שליטות? וכן, האם זאת הסיבה שבראשיתה הספרות האשכנזית הודפסה באיטליה ובמקומות אחרים מחוץ לארצות אשכנז? התשובה היא לא, לא בגדול. הספרייה נתפסת באיטליה, כי איטליה היא מקום הדפוס, ושם יש יזמים לא יהודיים בכלל, הבראיסטים כמו דניאל בומבר, אחרי זה יוסטיניאן. שהם ייצרו את המהפכה הזאת, כמו שהדפיסו את המהפכה של הספרות הלטינית והאירופית ובכל וה... דבר שהוא. איטליה היא מקום הדפוס. אחרי שהוא נוסד בגרמניה, הוא חוצה את האלפים ושם נוצרים הפרויקטים הגדולים ביותר. בסוף זה יחזר שוב לגרמניה, לא ענייננו. בכל מקום בעולם היהודי יוקם דפוס. אין, אני מכיר את זה בתור אדם שלימד את תולדות הדפוס לא מעט, בימי... קודם תרישתו באופן אקדמי, המושג התנגדות לדפוס דורש מאמר גדול עם מלא ניואנסים כדי לדעת בדיוק מי מתנגד, למה מתנגד ומי הר... זה שרואה בדפוס את הבשורה הגדולה ביותר. שים לב, רב שמואל, שעדיין אנחנו לא מכירים אבל בטח נכיר פעם, אה אני לא יכול לגלגל כבר את, ה... את ה... זהו, אתה יכול להחזיר אותי רגע למצגת דני? איך פשוט תעשה שיתוף מחדש? רק, ל, רק לדבר קטן אחד. רק שתדע איך מתייחסים לדפוס. אתה רואה איך, מה השם האמיתי של המקראות הגדולות? שער השם החדש. המדפיסים רואים את עצמם כמו כהנים על המזבח בבית המקדש. לא בכדי השער הזה נראה, למרות שהוא שער שחוזר על עצמו. שער השם החדש. הביטוי מקראות גדולות הוא, הוא לטיני. ביבליה, מגנה ביבליה, ביבליה רביניקה. התנ״ך הרבני הגדול. זה בפי העם. זה, זה לא השם של מקראות גדולות. זה או 24, או כל מיני ביטויים בנוסח שער השם החדש. הדפוס נתקבל בברכה גדולה, עם ביקורת על המשכיות של מסורות כתיבה. כמו למשל ההקדמה של הרמ"א לספר תורת חטאת, שהוא מבקר כמה דברים, כמה נזקים נעשו בעקבות השימוש בכתב יד, או כל מיני דברים אחרים. חלק אחרי גדול מהדברים נמצאים בספרו הנפלא של יעקב, שכבר, יעקב מאיר, שכבר הזכרתי, דפוס ראשון, שמתאר בדיוק את השלבים של ש... צורות שונות של התייחסות לכתב יד, אומנם של מדפיסים, ואני לא מדבר על מדפיסים, אני מדבר במשתמשים. המושג התנגדות לדפוס הוא לעתים דימוי, חלקי ולעיתים מוטעה. כן, נחזור ל... אז נתייחס לאיזה הערה של דניאל כהן, הוא כותב שלגבי אבן עזרא, שיש תחלופה בין פירוש ישעיהו לפירוש יהושע, שכנראה אין פירוש של אבן עזרא ליהושע. לא יודע, זה רק איזה הערה. תודה רבה. אלי ברנר שואל, אולי התייחסת לנקודה מאוד ספציפית, ספרי המוסר ו... למקראות גדולות. האם תוכל להגיד משהו על סידורי תפילה, ספרי הלכות, האם גם אלה יצרו מתחים? לא, לגמרי לא. ספרי תפילה, קודם כל אני לא רוצה להתעסק. בספרי תפילה, אני מבין שזה היה נושא הפגישה עם אברין. א', ב', ספרי תפילה זה קטגוריה לעצמה, הם נתפסים בכמויות אדירות, אם ספר כמו... אני יודע, מורה נבוכים ידפס ב-100-200 עותקים, סידורי תפילה נדפסים ב-3,000. יש לנו חוזים, לא מאיטליה, אני לא מכיר מאיטליה, חוזים על ספרי תפילה, אני מכיר מפולין. 3,000, זה מושג אחר לגמרי. זה נמחק מהר, הם נעלמים מהר, הם אחרים. הוויכוחים על סידורי תפילה הם קשורים בוויכוחים על העברית. אני, שוב, אני לא עסקתי בזה, אני מכיר את זה בפולין. בפולין זה מתחיל במאה ה-17, סוף ה-16. יש ויכוחים על נוסחים מאוד מסוימים. כמו של מפרי מפרמיסלה. אז שם יש ויכוחים על הנוסח, זה יותר קרוב לתחום הדקדוק מאשר לתחום הליטורגיה. לא קשור לענייננו, ואני לא רוצה להכניס את זה. זו קטגוריה שדורשת עבודה בפני עצמה, שאם אתה שואל אותי, אותי היא פחות מעניינת מאשר בתחום האינטלקטואלי של המדנות ופילוסופיה. אבל יש מה לדבר על זה, זה עיסוק שונה, לגמרי שונה. כלומר, סידור שיידפס בוונציה, לא יפריע לאף אדם. קודם כל, כי אנשים מתפללים על פי נוסח אבותיהם. אין ויכוח איך להתפלל. עד הופעת נוסח הארי, לא יתקיים ויכוח מה צריך ומה לא צריך, למיטב ידיעתי. אם מישהו חושב אחרת, הוא מוזמן להציג את עמדתו. הערן של דוד אהרונובסקי, הוא סתם מציין שגם מאוחר יותר, אצל רבי נחמן מברסלב, בחיים אוהרן, נמצא איסור על ללמוד את האבן עזרא ואת הרלב"ג. או פשיטה. נכון, אבל זה לא נוגע לוויכוח שלנו. אני לא אמרתי שאין איסור. אני מסביר כרגע איך הספרייה מתערערת, ואיך בעצם הסיפור של המקרא. החרמות על אבן עזרא, רבות, אני לא רוצה להגיד כמו שער יחוש ראשי, כי הוא איננו, אבל אולי כמו שער שלך. יש התנגדות, לחלב"ג, אין ספק, הוא צודק. הוא צודק במאה אחוז, אבל אני לא אמרתי את ההיפך. מאיר בר אילן מציע לגבי הרשב"א, שאולי הכוונה היא לפירושי אגדות. הם נתפסו בדור שלפני כן. איפה הם? לא ידעו לי שהם נתפסו. הם נתפסו, אבל נדמה לי לא בדור... יכול להיות, אם מאיר אומר, אין לי ספק שהוא צודק. אני לא מצאתי הדפסות אני חיפשתי לקראת השיעור, אבל אתם מבינים שאת השיעור לא ישבתי שבעה נקיים, וגם כשכתבתי את המאמר, לא מצאתי על מה אמור לדבר לרשב"א, כי לרשב"א יש המון קטעים שיכולים לקומם את אשכנזי, שנכתבו אגב הוויכוח ה... הרמב״ם, הוויכוח על כתבי הרמב״ם, אבל לא מצאתי דבר שנתפס שיכול היה להשפיע על שנות ה-40, אבל אה, אם מאיר אומר חזקה, לא שהוא צודק, אבל אני מציע בכל זאת לבדוק את זה. כשהם נתפסו על ידי הרב קוק, במסעד הרב קוק זה, זה נכון. אני מדבר לפני שנות ה-40 של המאה ה-16. האם כאשר יוסף אשכנזי מכין את רשימת הכסולים שלו, הראויים לא יודע מה, האם עומד לפניו טקסט מסוים של הרשב"א? אבל תזכור דבר אחד, מאיר וכולנו, אני הבאתי שני דברים שהם נורא חשובים, את יסוד עולם ואת שמונה פרקים. הוא מתייחס לכל מיני דברים מאיימים. הדברים מה שנלמד בישיבת אה, רמ"א, שכתבתי על זה מאמר על איך תוכנית הלימודים שם, הרמ"א מייצג את הכיוון הזה שאני מתאר של הדפוס, אבל לא הכל דפוס, הוא, הוא לוקח היסטוריה. בהחלט יכול להיות שהיה טקסט של הרשב"א שהיה בשימוש בידי אנשים כמו, כמו תלמידי רמ"א. אגב, הורוביץ הוא תלמיד, תלמיד רמ"א. מי שמייצג אצלנו את הזרם הזה, הוא עצמו תלמיד רמ"א, הוא מציג את עצמו. <laughs> ואחרים גם כן. יכול להיות שהיה עוד חיבור של הרשב"א, שהתגלגל מכתב... תזכרו שבחורי ישיבה מעתיקים לעצמם. זה לא כתב יד עתיק, זה לא כתב יד מהמאה ה-14. הם מתיקים לעצמם טקסטים ומשתמשים בהם בשיעור, הם לא יכולים לקנות ספרים, ולעיתים גם הם לא זמינים. הפרק הי"ח של ספר יסוד עולם היה קיים עוד עד התפיסתו בברלין במאה ה-19, יש עשרות העתקות שלו, כנסו למכון את תשומי כתבי יד. זה הכל העתקות שבאחורי ישיבה לומדים על פיהם את תולדות הרבנים, את תולדות עצמאים והמוראים, כלומר, כתב היד גם ממלא פוסקים, רק אני לא יכול לדבר עליו בהכללות כמו על דפוס. הדרשה ניתנה ב-1559, נכון? אמרת שזה כמה זמן הפולמוס הזה שאתה מדבר עליו, האם הוא נקודתי, או אם הוא מתרחש בטווח שנים רחב יותר? זו בעיה גדולה מאוד. השאלה על מה אני אכניס ומה לא. בוא נגיד כך, ברור שזה הגרעין האמיתי, המשמעותי, החזק ביותר. לא היה ויכוח כזה עוד. אבל כנראה בעקבות הוויכוח, ככה טוען שולם, יושב אשכנזי ותוקף את, את הורוביץ. יש לנו טקסט גדול מאוד שלא נתפס עד היום, רק בחלקים קטנטנים, כיוון שהוא כתוב בכתב איטלקי בלתי נסבל לקריאה קטנטן, ששולם ישב ועמל להדפיס את הדברים העסיסיים שלו. כנראה הוא שולם אהב דברים עסיסיים. והוא הדפיס את הדברים העסיסיים בתרביץ, וטען שזו תשובה של הורוויץ, של אשכנזי להורוויץ. אני לא בטוח, אני חושב שזה אסי בפני עצמו. אני חלמתי כשהייתי בשב, בפוסט דוקטורט בהרווארד, באוקספורד, מהשנים המאושרות של חיי, לשבת מהבוקר עד הערב על אוסף אופנהיים ולקרוא כתבי יד אשכנזיים, בעיקר, להעתיק אותו. אבל זה, האותיות היו כל כך קטנות, שזה היה בלתי אפשרי. היום כשאנחנו נכנסים לכתיב, אין שום בעיה לעשות את העבודה הזאת, אבל אני כבר למדתי כדי קט... טקסטים, וגילי כבר, עברתי את גילת תקעתי טקסטים. אז אם מישהו רוצה להעתיק את כל כתב היד הזה, והוא יעשה שירות גדול להיסטוריה תרבותית של המאה ה-16 במזרח ומרכז אירופה, אני אשמח לעזור לו ככל יכולתי. טוב. מעבר לזה, לא חושב שהיו תגובות. לא, בעצם לדעתי גם זה לא תגובה. התגובה היא עולמו הפנימי של אשכנזי. שהוא, כפי שאמרתי במשפט השלישי, דזידרתה באופן, לה, להיסטוריה תרבותית של העולם האירופי היהודי יותר מכל דבר, לא רק, גם לתולדות צפת. זה קצת עמד על זה מונו, כפי שהזכרתי. هي, זה, יש הכרח להתעסק עם אשכנזי, אי אפשר לברוח. כדי לשבור את הדימוי שקראתי לו קודם של האסכולה הירושלמית של רציונליות ואי רציונליות, צריכים לפרק את הדמויות האלה ולהגיד באמת איך הם מתמודדים עם השאלות הגדולות התרבותיות של התקופה. שזה, וה, והפתרונות הקלאסיים, נוסח, נוסח נוסח מורי ורבי חיים הל בן ששון שהתייחס לזה, לא מחלקות מים, לעניות דעתי. כן. עוד הערה של חנן אלמק, שהפירוס שמיוחס לאבן עזרא, למשלי ועזרא ולנחמיה היא כנראה של רבי משה קמחי. של רד"ק, אבל זה רק הערה. לא, אבל לגביינו זה נורא חשוב לענייננו, אבל זה לא חשוב לטיעון שלי. הטיעון שלי זה שהם ראו רד"ק, נקודה. כן, זה גם נכון, לא, גם יהושע, מה שנאמר על פירוש יהושע, זה נכון, אבל מה שהם ראו זה מה שכתוב על השער של הספר. כן, הלא. ואולי לסיום, הזכרת את העניין של שרפת התלמוד באיטליה ב-1553, וברור ש... מי שרגע... שואל? מה? מי שואל? אני שואל. 아, כן. <laughs> וברור שזה שינה את המציאות של ספרים, בוודאי במרחב האיטלקי. אולי במבט היסטורי, איך, איך הדבר הזה, האם הוא שייך לקשר אותו לדיון פה? של ה... מצד אחד, החיזוק של הטקסט התלמודי, או שזה לדעתך לא שייך ל... אני אגיד לך דבר אחד, זו שאלה נהדרת, אני עסקתי בה לאחרונה דווקא בפורום קטנטן, של לומדי דף יומי שלומדים היום קצת דברים מעבר לזה, ענן כבודיך, אם אתם מכירים אותו. תזכור דבר אחד, התלמוד, שריפת התלמוד הייתה מכה קשה ביותר ללימוד התלמוד באיטליה, וגם במקומות אחרים. במקומות שהיד האינקוויזיציה הגיעה, שהייתה ממונה על כך. באותו זמן עולה הישיבה הפולנית, שהיא משתמשת בהתחלה בבומברג, ואני טענתי ש... שהיא יוצרת במידה רבה את הדפוס החשוב ביותר של התלמוד לעניין הלמדנות, את, את מהדורת יוסטיניאן עם יהושע בועז וכל התוספות מסביב, שהם יצרו את הלימוד החדש. וה... הסיפור של, של התלמוד לא מת, פרוסטית בעוד כמה שנים ידפיס תלמוד, וחוץ מזה ועידת טרנדט ממירה את שריפת התלמוד בצנזורה באינדקס mm. הספרים האסורים. בעקבות זה קואליציה של קתולי, פרוטסטנטי ויהודי מדפיסה בבאזל, תלמוד באזל בשנות ה-80 70 של המאה ה-16. כלומר, נוצר תלמוד באיזשהו דבר, ושם הם לא מדפיסים את עבודה הזרה, בגלל שהצנזור, שה שהוא השותף הקתולי של העסק הזה, קרלו מריני, שהוא אבראיסט חשוב, הדמות מאוד מעניינת, מחליט לא להדפיס את מסכת עבודה זרה, כיוון שכולה צריכה להיות מצוזרת. ואז בסט שנמצא במקום שאני ראיתי, תלמוד... את תלמוד באזל בקיימברידג', אז נמצא באותה, פתאום אני רואה מסכת עבודה זרה בתוך הסט. אז אני פותח, אז רואה שהם הכניסו את מסכת עבודה זרה, דפוס קרקוב, הם דחפו לתוך הזה, והיה להם סט שלם. כלומר, לא, התלמוד לא נעלם, לא היו שנים שאין תלמוד בעולם היהודי. הישיבה הפולנית עושה את צעדיה הגדולים הראשונים, ותופסת את המקום הבכיר ביותר שלה, ממש בשנים שבהם נשרף התלמוד ב... בוונציה, או עוד קודם לכן, כפי שאני טוען, וכתבתי את זה, רק לא פרסמתי, שבעצם דפוסים <אז> סטיניין הוא תביעה של הישיבות הפולניות להרחבת ה ה כלי העזר מעבר למה שבומברג עשה בדפוסים הראשונים. אני מקווה שזה יהיה לפרסם את זה פעם, לא מאמין שזה יקרה בחיי, אבל אולי אחר כך. בכל אופן, יש למדנות. הלמדנות המודרנית היא בדיוק יושבת על מה שתיארתי עכשיו, וזה אידך זילגמו, כבר אין לי זמן לתאר את זה.